איך לשירותים? כן, זה נשמע מאוד חשוב, אבל יש לי מקרה חירום עם פציינט, אוקיי? אני חייבת לעוף, אז פשוט צריך לשמור על נועם ולקחת אותו עוד שעה לג'ודו. ביי! לא, תראית, היום לא, מחר בכיף! טוב, תקשיב, אני פשוט אתן לך להישאר עם האח שלך, כי בטח כזה אתם מתים לדבר על דברים. לא, לא, זה אח שלי. אני מכיר אותו משהו היה תינוק, באמת. את בקושי היית עם נועם, אז קדימה, אחי אותו לג'ודו ותן. נכון, אבל תקשיב מה הקטע, כזה באמת הייתי נשארת איתו הכי בכיף בעולם, אתה לא מבין בכלל, אבל אני כאילו יותר מדי מקובלת בשביל להישאר בבית, ויש לי מלא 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 תוכניות, אז סורי. כמו מה, לעשות שופינג, ואז עוד קצת שופינג, ואז לקנות לעצמך משהו אחר עם הארוך הזה? דניאל, אם אתה חושב שלא את הילדה הכי מקובלת בשכבה הזה, כאילו, ללכת לקניון כל היום לעשות שופינג, אז אתה הכי טועה בעולם, כי אני קבעתי עם היית וסיב ללכת לקניון לעשות מניפדי, סבבה? אוקיי, אז בדרך, תורידי אותו בג'ודו. לא, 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 סליחה, מה? לאן? לאן? את יודעת שאתה באמת מקובל, דניאל, כמוני, יש לך הרבה יותר אופציות. כמו ללכת עם מושיק ותמיר לשחק כדורסל, או עם יוני ודור לשחק כדורגל, או לקניון עם מני לעשות פדי. דניאל, אתה יודע מה משותף לכל האופציות שלך, שהן בין ליים, ליים לטקס פרסה ליים? מה? ששלושתם לא יקרו, אתה נשאר עם נועם. את! אתה! את! אתה! את! כולם רבים עם הלייטי. דניאל, תקשיבי, אני כל כך מקובל, כן, שמילה אחת שלי ואף אחד לא הולך לבית ספר. דניאל, אני כל כך מקובלת שמילה אחת שלי ואנשים כן באים לבית ספר. אז אני כל כך מקובל שכל הבנים מתלבשים כמוני. אני כל כך מקובלת שכל הבנות יודעות שאסור להן להתלבש כמוני. אז אני כל כך מקובל שאני יכול להפוך את אורי למלך הכיתה. אני כל כך מקובלת שאני יכולה להפוך את תמר למלכת הכיתה. אומי גאד, בוא נתערב. אוקיי, אם אני מנצח ברסה מנצחת? וואי, מה קשור יטומטום, כסף? מה כסף? אין לך כסף. יש לך כסף? את יכולה להלוות לי? וואי, צודק, אין לי שקל. אז תקשיב מה נעשה. אוקיי, בוא נעשה תחרות שכאילו מי שהופך את האח או האחות שלו ליותר מקובלת, הוא מנצח, ומי שמפסיד שומר על נועם לשנה, סבבה? סבבה. אוף, אני לא מאמין ששוב פעם נשארתי לבד. זה בול כמו הטיול החצבני. צפוף, עונה חדשה, ראשון עד רביעי ב3, רק לילדי הוט בערוץ זום, ערוץ 83. הוט, הבית של היצירה הישראלית.